שלום. אז בשיעור הזה חשבתי שנעסוק בתמיכה והתנגדות, בעצם איך למצוא אותם, ואיזה שיטות של תמיכה והתנגדות יש לנו. אז בעצם יש 4 שיטות לפחות שאני מכיר לתמיכה והתנגדות. 1. מציאת נקודות קיצון משותפות. 2. משהו שנקרא מציאת כיסים, בעצם כיסים ריקים. 3. מספרי פיבונאצ'י. ו4, שזה בעצם מציאת ריינג'ים קודמים, בעצם תיאוריית האוקשן, שמחיר זז בין אזורי שווי שונים. אני אדגים עכשיו את הנקודות קיצון. בעצם נקודות קיצון נרצה למצוא את נקודות קיצון משותפות שהיו למחיר בעבר. לדוגמה, פה. אפשר לראות שפה יש נקודת קיצון, וגם פה יש נקודת קיצון. פה נקודת קיצון היא פה. אפשר לראות שפה יש נקודת קיצון ופה יש נקודת קיצון. עכשיו, זה לא בדיוק מדע מדויק, כי הרבה פעמים נראה שיש הרבה מאוד נקודות קיצון, אבל הם לא יהיו בסמוך אחד לשנייה, אבל הם לא יהיו בדיוק אחד לשנייה. דוגמה פה. אפשר לראות שפה יש נקודת קיצון, וגם פה. בעצם וגם פה וגם פה, והם כולם נמצאות בסמוך אחד לשנייה. אז מה נעשה במקרה הזה? בעצם ניקח את הנקודה הכי גבוהה ואת הנקודה הכי נמוכה, באזור שנמצאים סמוך אחד לשני. אפשר לראות שיש פה הרבה נקודות קיצון באזור הזה. וכשנגיע מלמעלה למטה נחפש את הנקודה הנמוכה, וכשנגיע מלמטה למעלה נחפש את הנקודה הגבוהה. אז זה דוגמה. במקרה הזה אנחנו באים מלמעלה למטה, אז נחפש את הנקודה הנמוכה, שזה בעצם פה. ובמקרה שהיינו באים מלמטה למעלה, אז היינו מחפשים את הנקודה פה. עכשיו נעבור בעצם לשיטה השנייה, שזה כיסים ריקים. אז מה זה בעצם כיסים ריקים? אפשר לראות שכאשר המחיר זז בטרנד, הוא לא חייב בטרנד, גם בריינג' הוא משאיר פה כיסים, בעצם סוג של מין נקודות קיצון כאלה, פה ופה ופה ופה. בעצם הנקודות האלה יספקו לנו תמיכה והתנגדות, נקודות תמיכה והתנגדות. זה נשנה למחוק את הסימונים הקודמים ולסמן עכשיו. פה אפשר לראות שיש כיס, וגם פה אפשר לראות שיש כיס, וגם פה, וגם לדוגמה פה. בעצם נצטרך להסתכל לצד שמאל של הטרנד, וכך נמצא את הנקודות האלה. עוד שיטה שיש, זה בעצם שהמחיר זז בין אזורי שווי שונים. בעצם המחיר יש לו נטייה לעבור בין אזור שווי אחד לאזור שווי אחר. בעצם אזור שווי זה כאשר המחיר זז לצד, וזה בעצם האזור שווי של המחיר. עכשיו בשביל למצוא את הנקודות, בעצם נקודות תמיכה והתנגדות בעזרת זה, אז נסמן את האזורי קיצון של הנקודות שווי האלה. לדוגמה פה, אפשר לראות שזה אזור שווי, ופה זה נקודת קיצון שלו, מה שתנו אזור תמיכה או התנגדות. אפשר לראות גם פה, יש פה אזור שווי, עד שהוא נפרץ, וזה בעצם הנקודת קיצון שלו, גם תמיכה והתנגדות. אבל הרוב משתמש באזור שווי בצורה של הכיס, שבעצם נסתכל לצד שמאל של הטרנד, ואיפה יש אזורים ריקים. לפחות זה מה שאני ממליץ עבורכם, כדי שלא תסתבכו יותר מדי ולחפש אזורי שווי קודמים. זה אפשרי לעשות את זה. בעצם לחפש, יש פה אזור שווי שראיתם בעבר, ולראות איפה הנקודות קיצון שלו. זה בעצם מה שנקרא האזור שווי נמוך. בתקווה שאחר כך הוא יעבור לאזור שווי גבוה. שבעצם אזור שווי גבוה זה איפה בריינג' המחיר הרבה פעמים ירד. במקרה הזה אין דוגמה ממש ברורה, אבל בוא ניקח את דוגמה פה. אפשר לראות שבאזור בעצם
באזור הזה המחיר קרס הרבה פעמים, וזה בעצם ייתן לנו אזור שווי, בעצם כל האזור הזה. אני מניח שזו לא דוגמה ממש ברורה, אז לא הייתי בוחר את הריינג' הזה, ואני מנסה לאלתר. בעצם המחיר זז בין אזור שווי אחד לאזור שווי עד שהוא עוזב את האזור שווי, ואז הוא יוצר אזור שווי חדש, וברגע שהוא חוזר לאזור שווי הקודם, סביר להניח שהוא ימשיך עד לאזור שווי גבוה של האזור שווי הקודם. אני מניח שאתם לא מבינים אותי, אלא אם כן למדתם איך להשתמש בפיקסט ריינג', באינדיקטור שנקרא פיקסט ריינג', שזה בעצם ככה אני מגדיר את האזור שווי מפה לפה, ואז יש לי אזור שווי נמוך ואזור שווי גבוה. אני אישית לא משתמש בזה, כי אני חושב שזה לא מדויק, ואני מעדיף להשתמש במחיר כדי להגדיר את האזור שווי, אבל אפשר גם להשתמש באינדיקטור הזה. אבל אני מניח שצריך את הידע קודם מחדש להשתמש באינדיקטור הזה, בשביל לדעת איך להגדיר את הנקודות האלה של תמיכה והתנגדות של אזורי שווי. עכשיו נעבור לאינדיקטור הרביעי והאחרון, שזה בעצם פיבונאצ'י. פיבונאצ'י נרצה למדוד מצד שמאל לימין. עכשיו הדבר הכי מאתגר במספרי פיבונאצ'י זה למצוא את הטווח זמן הנכון, שזה כבר סוג של אומנות. אני מניח שהכל פה זה אומנות, כי שום דבר פה זה לא מדע, אבל נרצה בעצם למצוא נקודות קיצון מצד שמאל לימין, וככה נרצה להגדיר את זה. בעצם איך אנחנו מוצאים את הנקודות קיצון? זה לפי הטווח זמן. נרצה לראות איפה היה lower low לפי טווח זמן מסוים. אז נעבור לדוגמה לטווח זמן חודשי. אני מניח שזה לא טווח זמן טוב, אז נעבור לשבועיים. ואפשר לראות שהטרנד זז בכיוון, שנייה מספרי אליות. אל תתייחסו בכך למספרים, אבל אני יותר מסמן את הנקודות קיצון. אפשר לראות שפה היה נקודת קיצון מפה לפה. זה טווח זמן אחד. עוד טווח זמן שהיה מפה לפה. רגע. בעצם אני אסמן את זה ככה, שיהיה יותר קל. שבעצם פה יש נקודת קיצון, ופה יש נקודת קיצון, אז כל אחד מהם זה טווח זמן שונה. אז בעצם נרצה לקחת את הנקודת קיצון הזאת עד הנקודת קיצון למעלה, ופה יש לנו בעצם אזורי תמיכה והתנגדות. בעצם פה אפשר לראות שיש לנו ב-50% אזור תמיכה. אני אישית קניתי פה. למה קניתי פה? בגלל שאני רואה שיש פה אזור שווי שמשמש כהתנגדות, ואפשר לראות שאנחנו פורצים אותו, מה שאומר שאנחנו נמשיך לאזור שווי הבא, שזה בעצם לאזור שווי הזה, בעצם לאזור שווי הגבוה של הריינג' הקודם. עוד דבר שאפשר נגדיר, אפשר להשתמש בפיבונאצ'י במספרים שהם מעל 100%, שזה בעצם נקרא פרוג'קשן, שגם הם ישמשו לנו כנקודת תמיכה והתנגדות. טעיתי בטווח זמן, וזה פה. כי פה היה את ה-value area, פה היה את ה-lower low, מתיאוריה דאו. פה ופה. וזה גם ישמשו לנו כתמיכה והתנגדות. אז עכשיו, בגלל שקניתי פה אני אדגים לכם מה היה הרציונל שלי, בעצם מה אני חושב. אז אפשר לראות שאנחנו באפטרנד, ויש לנו פה כיס, בעצם יש לנו פה סדרה של כיסים. עכשיו איזה כיס נבחר, אם זה פה או פה או פה, אני אישית בוחר את הנמוך כדי לקחת מקדם ביטחון, למרות שאין בהכרח נכון או לא נכון. ואפשר לראות גם שיש פה אזור התנגדות, פה אזור התנגדות, בעצם פה ופה, ופה ופה. אז כל האזור הזה ישתמש לנו כאזור התנגדות, וכאשר אנחנו באים
כיוון מלמטה למעלה נבחר את הנקודה הגבוהה במקרה הזה. אבל יש לנו גם פה כיס, מה שנותן לנו עוד אזור התנגדות. אני פשוט לוקח פה את המקדם ביטחון. אתם יכולים לקחת גם את האזור הזה, בעצם את הנקודה הזאת, אם אתם רוצים לנסות לממש את מלוא הפוטנציאל של הרווח. ובכך שאני מאמר, אני בעצם קונה מפה לפה. חשוב להגיד שזה לא המלצה לקנייה, זה בסך הכל דעתי. עד לפה אני מניח. אם אתם רוצים להיות חמדנים, נקרא לזה ככה, ואני אישי לוקח את זה לפה. זה בעצם אזור כיס. אפשר גם שיש מספרי פיבונאצ'י, למרות שאני אעשה את זה בלייב, כי תמיד שלא בדקתי, אז זה יהיה מפה לפה, ואז יהיה בעצם פרוג'קשן. אפשר לראות שיש פה אזור התנגדות, 123%. אז מקווה שלמדתם את 4 שיטות. מצטער אם לא הייתי הכי ברור, אני מניח שצריך לבוא עם ידע קודם בשביל להבין את מה שאני אומר. וזהו, אז תודה שהקשבתם עד סוף הסרטון. טוב.